ברוכים הבאים לסרטון הסמן בנושא טריגרים בסטורי ליין. לפני שנתחיל, בואו נסביר רגע בקצרה מה הם בעצם טריגרים. אז טריגרים הם פעולות שמעוררות אירועים שונים בסטורי ליין ללא צורך בכתיבת קוד. נגדיר מתי אנחנו רוצים שהטריגר יקרה ואיזו פעולה אנחנו רוצים שתקרה. לדוגמה, נגדיר שכשנלחץ על כפתור מסוים תוצג תיבת טקסט על המסך, או שכשנלחץ על החץ נעבור לשקופית הבאה. בואו ניצור את הטריגר הראשון שלנו יחד. הכנו מראש שקופית עם שתי דמויות, אנדרו ולילי, וכפתור אחד. בנוסף, הוספנו שתי שכבות שתכף ניצור טריגר שיציג כל שכבה. ניתן להוסיף טריגר חדש בשתי דרכים. הדרך הקצרה היא באמצעות סרגל הצד טריגרס, נלחץ על Create New Trigger. דרך נוספת היא באמצעות סרגל הכלים העליון, נלחץ על לשונית Insert ונבחר בטריגר. כעת נפתח לנו חלון טריגר וויזרד שבו נגדיר את אירוע הטריגר ומה שמפעיל אותו. בואו ניצור טריגר שבלחיצה על הכפתור יציג את בועת הדיבור של אנדרו. נעבור שלב שלב ביצירת הטריגר. ראשון יש לנו אקשן שזו הפעולה שנרצה שתקרה. למשל להציג שכבה ואז לבחור בשכבה שברצוננו להציג, או לחלופין לשנות מצב של דמות ואז לבחור בדמות והמצב הרצויים. כפי שניתן לראות, יש עוד המון אפשרויות לפעולות וטריגרים שונים. כרגע לשם ההדגמה נבחר להציג את השכבה של אנדרו, נלחץ על Show Layer, ואז בשכבה נבחר אנדרו. השלב הבא הוא When, שמגדיר מתי הפעולה תקרה. למשל, כשהמשתמש לוחץ על האובייקט או במצב של מעבר עכבר. אנחנו כאמור נרצה שזה יקרה בעת לחיצת עכבר, אז נבחר ב-User Clicks. אובייקט מגדיר את האובייקט שמפעיל את הטריגר, במקרה שלנו הכפתור. בנוסף, קיימת האופציה להוסיף תנאים, למשל שהפעולה תתקיים רק כאשר המצב של אנדרו שווה שמח. כרגע נמחק את התנאי הזה ונלחץ על OK. בואו נראה את הטריגר שיצרנו בפעולה. נלחץ על Preview, ואז נלחץ על הכפתור, והנה בועת הדיבור של אנדרו. עכשיו אם נניח נרצה שאותו הטריגר יתקיים גם אצל לילי, במקום לפתוח טריגר חדש ולעבור שוב את כל השלבים, נסמן את הטריגר הקיים ונלחץ על Copy, ואז נסמן את לילי ונלחץ Paste. עכשיו ניתן לערוך את הטריגר באמצעות לחיצה על Edit, או לערוך אופציה ספציפית בדרך מהירה יותר, למשל נשנה את השכבה מאנדרו ללילי. בואו נראה יחד את התוצאה הסופית. אז יש לנו את הכפתור שבלחיצה מציג את בועת הדיבור של אנדרו, ולחיצה על לילי מציגה את בועת הדיבור שלה. אז זהו חברים וחברות, אנחנו סיימנו את השיעור ועכשיו זמן תרגול. פיתחו את הסטורי ליין, הוסיפו כפתור בשכבת הבייס ושכבה נוספת עם תיבת טקסט, יצרו טריגר חדש לכפתור שבעת לחיצה עליו תוצג תיבת הטקסט. מזמינות אתכם ואתכן לחקור טריגרים נוספים. בהצלחה!